שאלתי לכבוד הרב, האם מותר לקרוא לילדים בשמות של מלאכים כמו רזיאל, דניאל, רפאל, גבריאל, מיכאל? בהחלט. כי פעם בזמנו בערוצי הקודש היו תוכניות ברדיו, אמרו שלא, היו איזה דיבורים שלא היה כל כך מומלץ, בגלל שזה, הם אומרים שזה שמות מאוד, שזה חזק בשביל הילדים. אם את מרגישה שמחה בשם הזה, את יכולה לתת את השם הזה, אם את מרגישה שלמה איתו, המושג של חזק בשביל הילדים, תראי, גם לתת דמות, לתת לילד שם אברהם. כן. אברהם אבינו הוא גדול היה ממלאכים. נכון. משה רבינו גדול ממלאכים, אז לא ניתן את השם משה. זאת אומרת שהביטוי של אדם, אדם יכול להיות מעל המלאכים. אז אנחנו בכל זאת מייחלים ומאחלים את לילד שיהיה לו כל טוב ושתהיה בו דוגמת האישיות שעל שמה אנחנו קוראים. אבל... אז גם מיכאל... גבריאל, השמות הללו ניתנו גם דניאל, כן דניאל, אבל אומרים בעניין דין לגבי דניאל. דניאל? דניאל, דניאל אני לא. יכול להגיד לך דבר אחד. אחד השמות הנפוצים ביותר בישראל הוא גם, שם אבל דניאל. אני חושב שמשתמשים בו בארץ גם לזכה וגם לנקבה. בשנים האחרונות. בשנים כן. האחרונות. למרות שמקורו, דניאל, כמובן מדובר על האיש דניאל. כן. אני רק יכול להגיד לך מילה אחת אישית על המילה דניאל. כן. כתוב בשיר השירים, מצאתי את שאהבה נפשי. כך מדבר הקדוש ברוך הוא, ואומרים חז"ל, מי הוא שאהבה נפשו של הקדוש ברוך הוא? זה דניאל איש חמודות. כלומר, זו אישיות שהגיעה לדרגה שהקדוש ברוך הוא אומר, אני אוהב אותו. תגידי, יש רע בדבר הזה? לא. בבקשה. אוקיי. בבקשה. הרבה תודה. תודה לך, מרים. תודה. שלום ולהתראות. ואם מדברים על דניאל, הנה שאלה ששואל רפאל. כן, רפאל מיוקנעם. גם הוא, כן, קרוי על שמו של מלאך. רפאל מספר לנו שמדובר באישה ניצולת שואה ערירית שנקברה ולא ידוע כיצד נקברה אם כדת ישראל או לא. במקרה הוא שמע עליה מקרוב משפחה ושואל אותנו האם אפשר לומר עליה קדיש מתוך כך שהוא יודע שהיא פשוט אין אף אחד שאומר עליה קדיש מאז פטירתה. אני חושב שזה יהיה מעשה גדול ויפה מאוד. תזכור שביום זין בחודש אדר אנחנו אומרים קדיש על כאלו שמקום קבורתם לא נודע, כמו שמשה רבינו שנפטר ביום זה מקום קבורתו לא נודע, וביום עשרה בטבת אומרים קדיש על נרצחי השואה שאנחנו לא יודעים את יום פטירתם ולא יודעים אם יש מי שיאמר עליהם קדיש. כך שאם אתה קובע יום לומר לזכרה של אותה אחת שמי יודע אם בכלל מישהו מעלה את נשמתה על ידי קדיש, אז יש לך זכות גדולה, אתה יכול לומר את זה, בהחלט. יופי.